ארוחת צהריים עם גברת קטינה. גברת קטינה גרה בחור של עכברים בביתו של מר שדה העיקר. היא הייתה די שמחה בביתו הקטנטן, אך לא שמחה לגמרי. אני פוחדת מהחתול של מר שדה. הנה הוא, ממתין בפתח ביתי. אין כאן שום חתול, גברת קטינה. זה הדבר. יש לי גלויה אחת בשבילך. אם אתה הדבר, יש לך נעליים גדולות. הראה לי אותן. בסדר, עכשיו עוד אחת. ועוד אחת. דבר תלת רגלי, תן לי את הגלויה. רגע, אני אקרא לך אותה. תודה רבה לך על ההזמנה לצהריים. אבוא בשבת ואיתי כמה חברים. בברכה ולהתראות, גברת צוחקת. ארוחה בשבת, יופי, יהיה טעים. אוי לי, עלי להזהיר את גברת צוחקת שלא תבוא אליי. זה מגברת קטינה. גברת צוחקת היקרה, החתול של מר שדה יודע על הארוחה בשבת. הוא לא חתול נחמד במיוחד, ואני חוששת שהוא יעשה משהו נורא. אולי כדאי לדחות את הארוחה לפעם אחרת. חברתך, גברת קטינה. חבריה הטובים, מר קצר ומר שקט, התאכזבו גם כן. מר שקט צעק בקולו הרם, הרועש והרוגז ביותר. ציפיתי מאוד לארוחה עם גברת קטינה. החתול המרגיז הזה, אין לו זכות להרוס הכל. והוא לא יהרוס, גברת צוחקת. שלחי גלויה לגברת קטינה וכך תכתבי. גברת קטינה, עוד גלויה בשבילך. הקשיבי לזה. גברת קטינה היקרה, אנחנו באים לארוחה בשעה אחת, עם חתול או בלעדיו. או, זה נחמד. עם חתול או בלעדיו. אוי לי, מה אעשה? הם כבר בדרך לכאן, והחתול האיום ודאי מחכה להם בחוץ. נכון, נכון. אני יודעת, יש לי רעיון מבריק. הנה עין אחת ועוד עין. כמעט מוכן. השעה כמעט אחת, גברת קטינה. אינך מפחיד אותי, חתול. אני יוצאת. הסתרצו, לפני שהחתול חוזר. יש! זו ביצה. עוד פרוסה של עוגת גזר, גברת צוחקת? עפיתי אותה הבוקר. ואם החתול יחזור? אכן חזרתי. אני מחכה לחברייך בדרכם הביתה. אל תדאגי, גברת קטינה. למר שקט ולי יש תוכנית. אם החתול הפחדן והטיפש עדיין שם, כדאי לו לעזוב מיד. יש לנו נחש טורף חתולים דרום אמריקני אכזרי, והוא עומד לצאת בכל רגע. אינני פוחד. שלח אותו, בבקשה. וואו, הבית על השיניים האלה. שחרר את הנחש, מר שקט, וזוז משם מהר, הוא נראה מסוכן. נפלא! נלחמתם באומץ רב בקרב מול החתול המפלצתי הזה. יש עוד משהו שאת רוצה לומר, גברת צוחקת? רציתי לבקש עוד פרוסה של עוגת גזר.